קודם כל תודה לחבר הכנסת משה פייגלין ולחבר הכנסת ישראל אייכלר ולחבר הכנסת דוד צור ולחבר הכנסת שעבר מוסי רז שכיבדו את ההקמה של הפורום הזה ותרמו לו. פורום חשוב ביותר, ואני רציתי לנצל את ההזדמנות להודות גם לכל מי שהגיע ולכל האנשים שהחירות יקרה להם והגיעו הנה, וגם לכל אלה שאנחנו לא רואים אותם, הם האנשים הבלתי נראים אבל שאפשרו את הנוכחות שלנו היום. ואני רוצה לומר שיש לנו בעיה. יש לנו בעיה עם גיוס החובה שגרמה לכך שהצבא התנפח לממדים שגורמים לבזבוזי עתק וחוסר יעילות, שגרמו לכך שהצבא נכנס לתחומים שאינם מעיסוקו. הגיוס, כמו שאמר חבר הכנסת אייכלר, גורם לקרע בעם. מודל הגיוס היום לא רק גורם לקרע בין דתיים לחילוניים, הוא גורם לקרע גם בין נשים לגברים ובין יהודים לערבים. אני אגע קצת במשמעות של הדברים. והדבר החמור ביותר שמוסי רז התייחס אליו בהמשך יהיה שהגיוס פוגע בזכות היסודית ביותר, הזכות לחיים. הזכות לשם הגנתה קמה מדינה, לא לפגיעה בה. והפתרון הוא פשוט. עד כמה שאנחנו שקועים עמוק בתוך הבעיה, הפתרון הוא פשוט, ואני אפרט אותו, הוא באמת פתרון של צבא מתנדבי, מקצועי, חכם, טכנולוגי, שיהיה גם יותר יעיל, גם יותר כלכלי ויותר צודק. הגיוס החובה יוצר, קודם כל, על זה עמד ידידי מוטי היינריך באתר קו ישר, למי שמכיר, ומי שלא אני ממליץ להכיר, הוא יוצר גוף חובבני. לא קיימת שום חברה במשק שיכולה לקלוט אנשים, להכשיר אותם לאיזשהו מקצוע, ולשלוח, אחרי שנה וחצי כמעט של הכשרות כאלה אחרות, לשלוח אותם הביתה ולהתקיים כחברה מקצועית. בעצם הצבא הפך לאיזה מנגנון הדרכה ענק בגלל המודל הזה, והוא צריך להמשיך להתעסק תוך כדי כך שהוא מייצר שוב ושוב קאדרים של חובבנים, אנשים חובבנים שלעולם לא התמקצעו במעשיהם. זה פשוט בלתי אפשרי מבחינה מקצועית, וצריך לזכור שהצבא הוא לא גוף שאנחנו משקיעים בו על מנת לעשות תשואה או פירות כמו בחברה כלכלית. הוא יותר דומה לביטוח. אנחנו שמים את הכסף, אנחנו לא נראה את הכסף הזה יותר, כי הוא לא יצר שום דבר יצרני. הוא רק מבטח אותנו מפני הקטסטרופה שעלולה לקרות אם לא נשים את הכסף שם. אז צריך להבין שכסף שהולך לצבא לא נועד לייצר מנגנון ענק של עבודות יזומות, אלא נועד להבטיח אותנו, לתת לנו תעודת ביטוח מפני סכנות. וטעות להפוך את הצבא לגוף ענק של עבודות יזומות. מההיבט הכלכלי הרחב יותר, צבא גיוס גורם לנזק ברמה אישית, משפחתית, חברתית ולאומית. כיוון שאלפי צעירים עוברים הכשרה, אני קורא לה הכשרה במרכאות, הכשרה לבטלנות. להכניס אדם לתוך תוכנית הכשרה בשנים המעצבות של חייו, להכניס אותו לתוך מודל שבו הוא יעסוק או עבודות יזומות, או בגירוף אלים, או בכל דבר שהוא שהוא לא באמת תורם לביטחון, מוביל לדיכוי קשה של היכולת היצרנית. אלכס פישמן כתב באחד הביטאונים הביטחוניים בישראל, הוא כתב שיש בקריה בלבד 1,000 תפקידים של תפקידים מיותרים, ואיש בצבא לא חולק על כך. אז תבינו מה זה, 1,000 תפקידים מיותרים, מה יכולים לעשות 1,000 איש, 3 שנים, תכפילו את זה עכשיו בשאר החלקים של הצבא, אנחנו מגיעים לעשרות אלפים, תכפילו את זה בשנות הגיוס. אנחנו מגיעים לכמויות אדירות של צעירים, שכמו שאמרתי נמצאים בשנים המעצבות של חייהם, השנים שבהם הם צריכים להחליט אם הם ילמדו, האם הם יתמקצעו, האם הם יפתחו עסק, האם הם יקימו משפחה. כל הדברים האלה נכנסים להקפאה ל3 שנים. המספרים היבשים של העניין הם אותם מספרים שוועדת בן בסט חקרה אותם, וועדת ברודק שחקרה את נושא תקציב הביטחון. כאשר ועדת בן בסט עשתה איזשהו ניתוח מאוד בסיסי של העלות האלטרנטיבית של חייל במגויס חובה,
היא נתנה, היא נקבה במספר שהוא אפילו מתחת לסכום לשכר המינימום, שהוא מאוד מאוד צנוע. ובזה אני אומר שה-11 מיליארד הם לא באמת מייצגים את האמת. כיוון שוועדת בן בסט נתנה מחיר מאוד מרוכח, מתחת למה שעובד היום אדם צעיר בשוק. וועדת ברודט שלקחה את הנתונים של בן בסט, הגיעה למסקנה שהנזק לשוק הוא 11 מיליארד שקל בסכומים של 2006. אז זה היה 1.7% מהתוצר הלאומי הגולמי של ישראל. וכאן אנחנו מתחברים לאיפה הכסף. מדברים על ניסיון לגדול, על מאמצים לא לשקוע, מאמצים לא לשקוע למיתון. אנחנו מדברים פה רק על המצב הנתון, בלי שהיא יצירה חדשה, בזינוק אדיר ביכולת הצמיחה של מדינת ישראל. שאני פתחתי בברכה לאנשים שאנחנו לא רואים. מה הכוונה בזה? הכוונה היא שמאחורי האנשים האלה שהיו יכולים להיות משהו, אנשים שיושבים ועוברים את ההכשרה הזאת בהבטלה סמויה, הם היו יכולים לפרוץ דרכים חדשות, הם היו יכולים להקים חברות. מתוך 1,000 הבחורים שנמצאים בקריה ומבטלים את זמנם 3 שנים, יש שם כמה סטארט-אפיסטים שלא היו יכולים להקים לנו עוד ווייז כזה, את זה שום ועדה לא תמצא. רק המחירה שהייתה לפני יומיים של ווייז במיליארד דולר, אולי יכול להיות שהיינו מקימים עוד 10 ווייזים כאלה, והמצבנו היה לגמרי אחר. אלה ממדים שלא רואים אותם ב-11 מיליארד האלה. זה עוד איזה 0.5 מיליארד עד מיליארד שנכנסו לתקציב המדינה. ודרך אגב, יש פה מישהו שלא שמע או מכיר את המושג ראש קטן? צוחקים, אני מבין שמתוך היכרות. כי כל מי שהיה בצבא מכיר את המושג הזה. זה מושג שנולד בצהל, חי בצהל, ושלמה טוב, תודה. זאת אומרת, הוא חי ובועט. והראש הקטן הוא בעצם הביטוי הצבאי של תופעה שנקראת שביטה איטלקית, נקרא לזה באזרחות. זה המצב של אדם שנמצא במקום שהוא לא רוצה להיות בו, שהוא לא רואה את עתידו שם, שלא אוהב את עבודתו, שלא מתכוון להגיע, לא הגיע לשום הישג בה, ולא מתכוון להגיע לשום הישג בה, והופך את עצמו לנטל על סביבתו. אז אנחנו מגיעים גם לצמיחה של מערכות, גימלים, מרפאות וכו' וכו', מרפאות ומערכת שלמה שמתנפחת מסביב לתופעה, שאני אומר, עשרות אלפים מזינים אותה. וזה דבר יקר. ומעל לזה, ההכרח לגייס את כל מי שמועמד לגיוס ולהחזיק אותו, הוא הכרח יקר. יש, מעבר לזה יש הדרכות, יש טירונות, יש בסיסים, יש אזורי, יש שטחי נדלן. דיברנו על הקריה, על האלף המיותרים בקריה. מה זו הקריה? הקריה, אגב, הייתה חלק מהסכם השילומים, מי שלא יודע. הייתה מושבה גרמנית, שממשלת גרמניה חתמה עם ממשלת ישראל את זה שהשטח של הקריה עובר לידי ממשלת ישראל כחלק מהסכם השילומים. לא כאן שנתח מהקריה היה היום הולך למימון ניצולי השואה כמו שזה יועד לו, במקור. עכשיו זה משמעות אדירה, זה השטחים הכי עיקרים במדינת ישראל. אבל זה רק ככה, זה מעבר ל-11 מיליארד. העובדה שהצבא חייב לגייס את כולם גם יוצר עיוות במשק. צריך להתחיל לייצר עבודות. אז אנחנו מגלים שהצבא הולך ומתנפח ומתחיל לטפל בקורסים לגיור, ששוב, כוללים את כל האופרציה מסביב, ומעון, וגיור, ואוכל, וטבחים, ומרפאות, וכל מה שמסביב. והם ממשיכים להקות צבאיות, שצריכות את המרגנים, ואת המופעים, ואת הציוד, ואת ההובלות, וכו' וכו'. נמשיך עם עוד ועוד. הגענו אפילו למצב הקסום הזה, שיש לנו כבר תקן לקוסם צבאי גם. זאת אומרת, עכשיו ככה, אנחנו שמענו לא מזמן בחדשות על כך שמדובר על להכניס את הצבא לנמלים או לשדות התעופה, ונאמר, יש פה קו אדום, לא עוברים את הקו האדום הזה. אבל רק שנייה, אני רוצה להגיד לכם, אנחנו צריכים להתעורר, עברנו את הקו האדום הזה מזמן. פשוט לקוסמים ולזמרים ולמגיירים ולכל אלה, ניגוד חזק כמו לנמלים, זה הכל. אז הם לא קמו וצעקו שהצבא משתלט להם על העסק. למה שלא הקימו יותר צעירים להקות והלכו להנים את זמנם של החיילים בתשלום, מה יש? ואני כאן לא מזכיר את תחנות הרדיו שמתחרות בצורה לא הוגנת בשוק, כן? כיוון שגלי צהל פתורה מבעיות תקציב, פתורה מבעיות כוח אדם, פתורה מבעיות הקדשת זמן לפרסומת, למה לא? קל מאוד להשתלט על שוק התקשורת האלקטרונית. ותחנות פרטיות צריכות להיאבק על חייהם.
וזה רק חלק מהדברים, מאותם גורמים שיוצרים עבודה. אז אנחנו לקחנו כסף שאמור היה ללכת לביטוח ולא יוצר שום תמורה, ושפכנו אותו תוך כדי כך שאנחנו מכחידים מקומות עבודה ומכחידים את הפוטנציאל שיכול להיות לשוק. משה שאל בשעתו, נפגשנו באחת ההפגנות שלנו כשהייתה מול הקריה למען צבא מקצועי, עשינו הפגנה קטנה של התנועה הליברלית החדשה, ומשה הגיע. וככה דיברנו, משה לא בפניי שהתלבטות, הוא אמר, תראה, יש איזה אלמנט שבטיעון של הגורם המאחד שבצבא. ואני מעריך שכבר אנחנו הרבה מעבר לזה, אבל אני אומר היום הצבא הוא גורם מפרק, הוא לא גורם מאחד. העובדה שאוכלוסייה אחת מוסתת נגד אוכלוסייה אחרת, זאת אומרת, אתה, הרב רייכלר וחבריו מקבלים זעם צדקני, למה אתם לא ואני כן, וכעס רב נבנה. והם מצד שני כועסים על כך שלמה אתה בא לכפות עליי דרכים שהם לא דרכיי, וגם הם צודקים. ולדילמה הזאת אין פתרון, והקרע הזה הולך ומעמיק. וצעיר חרדי שלא הולך לצבא מנוע מלהיכנס לשוק העבודה. אנחנו בעצם היום מגרשים את החרדים משוק העבודה במלוא היוולדנו בגלל חוק הגיוס הזה. הוא לא יכול ללכת לרכוש השכלה מקצועית, הוא לא יכול לעבוד בצורה חוקית. זאת אומרת, אנחנו במו ידי המחוקקים שחוקקו את החוקים האלה יוצרים קרע שהולך ומעמיק. אני כבר לא מזכיר את הצעיר הערבי שרוצה לחפש עבודה, ושירתת בצבא, לא שירתת בצבא, זה כבר מפתח לאיכותך המוסרית. האם אתה צייקת לחוק, האם תרמת למדינה, לא תרמת. כל עסק יצרני רווחי תורם למדינה. אז הוא כבר נמצא בנחיתות. ואת הבנות, כמובן, ברגע שנבנה חוק הגיוס העקום לבנות, והן הוכנסו להיות בעיקר מזכירות ומגישות קפה ותה, אז איפה הבנות האלה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל במלחמת העולם השנייה, 4,000 נשים מהיישוב היהודי התגייסו לכוחות הברית והיו מסייעות לחימה בקווים, שלא לדבר על מלחמת השחרור, שנשים נלחמו לצד גברים. והיו טייסות, היו אלפי טייסות במלחמת העולם השנייה, וגם במלחמת השחרור. והדבר הזה נעלם, מנסים אולי קצת להחזיר את זה, אבל בדרך עקומה. מודל הגיוס הקיים מוביל לשיח פופוליסטי ולפגיעה ופירוק של אוכלוסיות. ואני רוצה לומר משהו על החופש. כיוון שבאופן עקרוני אני רואה את ההפרדה בין הכלכלה לבין החירות כהפרדה מלאכותית. הסופרת והפילוסופית איין רנד אמרה שבמדינות של כלכלה מעורבת הפגיעה הקשה ביותר בזכויות האדם היא הגיוס בכפייה בגיוס חובה לצבא, כיוון שאחרי שקיבלת את ההנחה שהמדינה האתטיסטית זכאית ליטול את חייך או להודיע לך מה אתה עושה עם חייך כדרך שגרה, כל השאר זה כבר עניין של מחיר, העיקרון נשבר. איך תוכל להגן על איזושהי זכות אחרת שלך מול המדינה? וחשוב להבין, מישהו כאן יודע מה סיבת המוות מספר אחת בצבא? התאבדות. ועיתות שגרה, התאבדות היא סיבת המוות מספר אחת. זה אגב אותם צעירים שרצו להיות טובים לפי הסטנדרטים שהעמידו לפניהם. הם רצו להתגייס, הם רצו, לא חיפשו להתחמק, אבל הם לא בנויים לזה. והם נדחפים בעל כורחם לתוך המצב שהם לא יכולים לעמוד בו. למה דווקא? למה דווקא בצבא? כי יש לך נשק ביד, ואתה סובל, ואתה עובר משבר בתקופה הזאת, בתקופה קשה. לא בטוח שכל אחד צריך להתגייס בגיל 18 או בעיצומו של משבר נפשי, למשל. ויש גם משברים שמתפתחים, שלא מגלים את זה, כי אין סימנים מוקדמים. אבל צבא זה מסגרת לוחצת, לא כל אחד מתאים לה. ויכול להיות שמישהו מתאים להיות אומן או משורר, ולא מתאים לעמוד כמו אחד מחבריי בעמדת שמירה שוב, ושימצאו אותו בבוקר ירוי בעמדה. ואותו בחור בחוברת היחידה שאחרי שירדנו מלבנון נכתבה, כתוב נהרג במילוי תפקידו. הוא לא בסטטיסטיקה הזאת של ה-20 עד 35 איש, שהיא הסטטיסטיקה של המתאבדים בצבא, שזה בערך 7% מכל ההרוגים של צה"ל בכל המלחמות. זה 1,500 איש, רק הסטטיסטיקה הרשמית. אז אני
זה חלק מהאנשים האלה שאנחנו לא רואים אותם פה. וכל אדם הוא עולם ומלואו, וטרגדיה כזאת אי אפשר להשיב. תכניסו את זה לפרופורציה של מה שעשתה מדינת ישראל למען גלעד שליט, ואיזה מאמצים נעשו להצלת נפש אחת. ותבינו מה זה 1,500 איש כאלה שאינם, וכל מה שהם היו יכולים להקים ולבנות ולעשות. ואז אנחנו מגיעים לפתרון הכל כך מתבקש, היעיל, הצודק, צבא מקצועי שמתמקד בטכנולוגיות, ואמרו את זה, אני אקצר, אמרו את זה הרמטכ"ל ברק, ואמר מופז, ואמר בוגי יעלון, אני יכול לחזור, כולם אמרו, אבל הצבא ממשיך להתנפח. וצבא הוא לא צבא קטן ומקצועי, הוא לא רק סיסמה, הוא יעד ראוי וצודק. וכמו שמדינת ישראל גאה בכך שהיא פיתחה למשל את טנק המרכבה בצורה שתגן על חיי הצוות, כי חיי אדם הם הדבר ההגיון, ולא הנכסים והחומריים, אז חיים של אדם. והמפתח הוא באמת גוף צבאי שיבנה על מתנדבים, שיקבלו את הגמול, שיפתחו בקריירה צבאית, וכמו שיש מתנדבים לשב"ס ולשב"כ ולמשטרה ולכל גוף אחר שקם להגן על מדינת ישראל, יקומו מתנדבים גם לצבא ויהיו מספיק. ועל ידי כך, ושוב אני מזכיר שמלחמת השחרור נועלה ונוצחה על ידי מתנדבים, והזכרנו פה את אורות הצבא, בפקודת ההקמה של צה"ל, סעיף 2 נכתב, גיוס חובה יונק בעיתות חירום. זה מה שרשם בן גוריון, ועל זה הוא חתם. אנחנו הרבה מעבר לשעת החירום, והתגמול האמיתי למתגייסים יאפשר להם לא רק לממש את עצמם ולהגשים את עצמם ולהיות מקצוענים אמיתיים וטובים, אלא גם לתרום לצמיחה ולחיוניות של מדינת ישראל, ומעולם לא חסרו מתנדבים למטרה צודקת. לא בעולם, ועל אחת כמה וכמה לא בישראל. תמיד היו מספיק מתנדבים, ובניית צבא כזה התנדבותי, מקצועי, היא הדרך להגיע לסגסוג, לפריחה ולחופש שאזרחים חופשיים במדינה חופשית ראויים לה. תודה. תודה רבה, בועז.